כן, אנחנו אוחזים במאמר דיבור המתחיל, באתי לגני, באתי לגני תפשין מם דלד, אנחנו אוחזים בעמוד למתת, לפי ההדפסה שלנו, ואנחנו אוחזים בתירוץ, נזכיר רק, אנחנו שאלנו, הרי בהריית אומר, שבעת אתה מחיה את כולם, זה הולך על ה... על אור, על דרגת האור, ואילו הרב שואל פה ש, ש, ואתה מחיה את כולם, זה נסוב על דרגת שם, ודרגת השם היא בעצם הופכית מדרגת האור, שהשם הוא בהלם, הוא בכיסוי, בהלם, ואילו דרגת האור היא דרגה שבגילוי, ובעצם זה בדיוק מה שהוא רוצה גם להגיד. זה לא רק שהתבלבלו פה המדרגות, זה בדיוק מה שהוא רוצה להגיד, הוא רוצה להגיד שעד למטה-מטה זה באופן של ואתה אז הולך על דרגת האור, מחיה את כולם, ואילו באדמור הזקן רואים שזה דווקא עניין של אותיות, של אותיות ושם, והשם הוא בהלם, כי יכול להיות שלי קוראים מאיר ולך קוראים מאיר, ואנחנו מהויות שונות לגמרי של אנשים. תראה, אתה זה גם הולך על הקדוש ברוך הוא. כן, אבל אנחנו מדברים על איך זה אצלהם, איזה מדרגה זה אצלהם. כן, מדרגת השם, יש מדרגת האור שלהם, יש מדרגת השם שלהם. מדרגת השם שלהם זאת מדרגה, איך שהחיות האלוקית, זה מאוד כזה, קוטי, תסדר שאני, או, שאני אהיה באמצע. מצאתי אצל אמא שלי את הצילום הראשון שאמא שלי על המצלמה, שציימתי את כל המשפחה, עומדים בפינה למטה של ה... ויער אורנים יפה. אז... טוב. תחזק עם מערך איפור. מה? תחזק עם מערך איפור. לא מהפר. עכשיו, אז אומר פה, הרב התחיל להסביר את זה, נקודת הביור, אומר הרב בעצם, עכשיו הוא הולך, איך זה אצל אדמור הזקן בשערי חברוני, ואיך זה אצלנו. אדמור הזקן בשערי חברוני אומר, אותיות, שם, שמו שריקרו לו בלשון הקודש, השם של הדבר, בלשון הקודש. ואומר אדמור הזקן את זה, ככה אומר הרב, מכיוון שיש מעלה בשם על אור. עכשיו אנחנו מתחילים דנון, מה המעלה של שם על אור? אז הרב אומר פה, אנחנו אמרנו שזה מה שקראנו, והוא מביא את מה שאדמור המערש אומר, לא ראיתי את המאמר בפנים, על פי דברי המדרש בקהלת, שם טוב, טוב שם, טוב שם משמן טוב, והוא מביא את דברי המדרש שהקדוש ברוך הוא הלך תקוף שנה, מהלך תקוף שנה בשביל לקנות לו שם, כן? כלומר הוא ירד מהשמיים לארץ, זה תקוף שנה, בשביל לקנות לו שם. שמה צריך את זה? זה בדיוק מה שמדברים עכשיו, מה העניין של השם? לא, לא, עוד פעם, מה הסבר בזה? מה הסבר בזה? מהלך תקוף שנה לקנות לו שם, שם, זה כאילו איזו דרגה כזאת של התגלות, סוג כזה של יחס ממנו, וזה צריך להיות, כן? זה צריך להיות. השם שלו זה בשבילנו, בשביל שיהיה איזה יחס בינינו לבינו, כן? זה העניין, הוא לא צריך שום דבר. תקשן אדם נשמע איזה משהו מופלג להרבה, והאמת היא בדיוק הפוך. זה לא הרבה. תראה את זה. יפה, זה רעיון, אני לא דבל אם זה מה שהוא מתכוון, כי בפשטות לשון המדרש זה טוב קוף שונו, כן? תקוף שנות, משהו מופלג, מה? תקוף שנות. זה כבר יכול.
אבל אתה מערבב עכשיו בזה שאתה אומר את זה, אתה מערבב את שתי הדרגות של אור ושם. אבל יכול להיות שזה מה שהרבי באמת גם רוצה לעשות פה. אז בוא נראה, יש לנו כמה הפתעות בכיס הקטן. אומר הרבי כך, אור זה דבר נפלא, זה התגלות של אלוקות, אבל אור הרי הוא רק הערה בלבד. אור זה הערה בלבד, זה לא הדבר עצמו, זה רק הערה. האור מגלה שיש מאור. אין האור מגלה שיש מאור. פה בסוג אחר של ההדפסה, כל מה שלמדנו על איך שאור, אור הנר, אור האבוקה, אור הירח, מה שהיה שם, אז זה הכל מופיע פה. זה הכל מושאל לפה ומובא לפה. כן, אז בואו נתקדם. כל מטרת האור, חוץ מלהעיר, זה לגלות שיש מאור? ודאי. ודאי. אני לא רוצה, יש בזה שני דברים, יש בזה להעיר, אור יש בו שתי מטרות, באמת, נכון, אמרת, נכון, יש בו את העניין הזה של להעיר, להעיר את המקום, ויש בו את הנקודה של חיבור למאור. עכשיו, ובכל זאת, רגע, תכף אני רוצה לקרוא, הבאתי פה עוד מאמר של הרבי, לקרוא משם איזה הערה, ואילו השם, השם, משהו לשנות, ואילו השם, ואילו השם הוא בא באלם, כן, הוא בא באלם, אבל הוא ממשיך את העצם, את העצם ממש. אני אניח לזה, אני מקווה, אני רוצה עוד להספיק לקרוא פה איזה הערה של הרבי במאמר אחר, ונבאר את זה קצת, נבאר קצת יותר. ואם אומר הרבי, על ידי השם ממשיכים את העצם. כן? בואו נראה, אנחנו בעמוד למתת, אנחנו איזה 4-5 שורות מסוף העמוד, והיינו, כן, השורה המסתיימת במילים והיינו לפי. והיינו לפי שעל ידי קריאת השם ממשיכים את העצם, ויתרה מזה מצינו, שאפילו בקריאת שמות פרטיים של הכוחות, ממשיכים אותם משורשיהם, משורשם ומקורם העצמיים. יש, הכוחות איך שהם נמצאים, הם נמצאים בנפש, יש את זה בכמה דרגות התגלגלות. יש את הדרגה של הכוח איכשהו גלוי, שהוא יצא אל הפועל כבר, יש את הדרגה של הכוח איכשהו יותר כלול ועוד יותר כלול, ותכף הרבי יביא פה גם כן את המושג של 10 ספירות הגנוזות, שגם בהם יש כמה מדרגות, בדרך כלל 3 מדרגות מדברים עליהם. כמובן בתורה אור, שעל די שקוראים את האדם בשם חכם וחסיד, ממשיכים את כוח החוכמה והחסד שלו מהעלמם העצמי. כלומר, יכול להיות מצב בחכם שבכלל זה לא, הוא רק בן אדם. הוא רק בן אדם, והכוחות, איפה הפוטנציאלים שלו, זה במצב, זה אפילו לא רואים לו אפילו על הפנים את החכם שלו, זה החכם שלו כלול בעצם נשמתו, כלול שם בצורה פוטנציאלית. ועד ידי שאומרים לו חכם, ממשיכים אותו, ממשיכים אותו. כלומר, ופה זה לא שם, אלא זה אפילו כינוי בכלל. על ידי הכינוי ממשיכים מדרגתו. ועל דרך זהו למעלה, שעל ידי שקוראים אותו יתברך, בשם חכם וחסיד, מעוררים שיציל אור בחוכמה ובחסד. אנחנו רוצים מהקדוש ברוך הוא שיתלבש בספירת החוכמה בשביל להשפיע חסד לעולם. הדבר הראשון, אנחנו משבחים אותו ואומרים לו, אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה, כן? ואז אחרי זה אומרים, וחננו מתך בחוכמה בינה ודעת, ברוך אתה השם חונן הדעת, וכפי שאנחנו רואים גם בסידור של אלתר רבי, כן? בסידור של אלתר רבי וגם בסידורים ספרדיים יש את זה, ואז כתוב, ברוך אתה השם, י' ק' ו' ק', בניקוד פתח. פתח זה הולך, י' ק' ו' ק', בניקוד פתח זה איך שהקדוש ברוך הוא מתלבש בספירת החוכמה. ואז אנחנו, אז מה אנחנו קודם מקדימים? קודם אנחנו אומרים, אנחנו משבחים אותו על חוכמתו, אתה חונן לאדם דעת. ועל ידי זה, על ידי ש... ומגדילים עשות, וקוראים לו באופן איך שהוא מתלבש בספירת החוכמה, י' ק' ו' ק', הם מסבירים שפתח, פתח זה בלשון, זה לשון פתיחה, וחוכמה זה פתיחת הספירות. עוד זאת, בכלל ככה. יש
יש, כולם ראו את זה, בסידור ספרדי זה מאוד בולט, כן? כי בסידור של האלטר רבי, עם דאח עד לא מתפללים, זה בשביל תרגילי דפדוף, אבל בסידור ספרדי את רואה את זה, בברכה הראשונה זה בפתח, ברכה השנייה זה בצעירה, אחרי זה זה משהו אחר שם, אחרי זה כל מיני קובוץ, שורוק, חיריק חסר, שוואים, כל מיני דברים. מה נקודה בזה? בעצם יש בתירואיר, בתירואיר אלתרבה אומר ששם הוויה זה באורות, שאר השמות זה בכלים. אין שאר השמות בכלים. מה מוזבם? בכל הסידורים אתה מתכוון? כן, בכל הסידורים, כן, זה מהאריזל. כן. כמדומני, אני לא, כמדומני שזה בכולם אותו דבר. לא, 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 זה לא זה, לא זה. לא, תראה לו את זה, תפתח לו. יודקי וופקי בניקוד פתח. זה רק היודקי וופקי של הברכה בסוף. עכשיו בואו נראה, מה זאת אומרת? יש לך בעצם ככה, איך הוגים מילה בלי ניקוד? תגיד, הנה פה, זה סמך פי ריש, סמך פי ריש, בלי ניקוד. איך הוגים את זה? ספור. אה? ספור. לא, אתה הגית את זה עם שווה ופתח. אז אתה אומר שווה, שווה, שווה. ספור. אתה אומר שווה, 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 אתה אומר. אבל זה גם ניקוד, שווה זה ניקוד. אז אני אגיד לך איך הוגים את זה. סמך פי ריש. זה אוקיי, אבל בתור מילה, אפשר להגות את זה? אי אפשר. אין הגייה של מילה ללא ניקוד. זאת אומרת, יש את איך ששם הוויה מתלבש בספירות, איך שהוא מעצמו. זה שם הוויה, אבל זה בלי ניקוד. ועל ידי התלבשותו בספירות, זה כביכול, אז עכשיו זה פתח, בחוכמה הוא נקרא בפתח. כלומר, זה הגיוונון של הדבר, איך שהוא מתגוונן, אבל בעצם... מה הפירוש הגיוון הזה? זה לא שאתה צובע אותו, אתה מגלה מהשורש העצמי של הדברים, את מה שהיה בעלוליות ובפוטנציאל, אתה מגלה את זה להתגלות באמת בהתנהגות, בהתנהגות כזאת. רק שאלה, אני קודם למדתי, קודם זה, שם הבא, זה כמו האור שמתלבש בתוך הכלים, ושאר השמות, זה כן, ככה. אתה אומר, לא, בהווי עצמו, יש את השם. בוא נאמר ככה, דבר ראשון, יש פה ככה, אני באמת התחלתי להגיד את מתירואיר, שאלתר רבי אומר ששם הוויה זה באורות, שם אלוקים זה בכלים. אז, סליחה, שאר השמות בכלים. בשאר השמות אנחנו יודעים, אז, כן, זה חסד, אלוקים, גבורה. מה בתפארת? הוויה, נכון? אז מה זאת אומרת? אז רגע, זה משהו אחר? לא. יש, מה שאנחנו אומרים בתפארת, זה שם הוויה בניקוד שווה, שווה חולם כמעט שווה. בניקוד עדנה, בניקוד עמונאי, כן? עכשיו, זה שם פרטי. יש שם הוויה איכשהו גם שם פרטי. אחרי זה, בואו נדבר, וזה מה, ש, וזה מה שמיד, מיד, באורס שם בסוף, הסוללה נחלשת קוטי, אז אנחנו צריכים... אני לא יודע, כתוב נחלשת. רואים, אתה יודע, אנחנו מלמדים מה זה אחריות פה, כשאני דואג לחשמל גם, כן, וזה... יש פה הרבה לימודים בעניין. שם הוויה יורד למטה, לכל... עוד פעם, אז עכשיו, ושם באמת בליקוטי תירא, כן, בליקוטי תירא, בתירואיר, באורס, בכלל, כשלומדים ליקוטי תירא, תירואיר, אז כדאי להחזיק יד באורס וציוני מאחורה. כן, לא, זה מחזיק טוב את היד. ויש שם כל מיני דברים, כל מיני הערות. וציונים. הערות וציונים, כן. הערות השמנות הן מאוד... רק שנייה. עכשיו, שם באמת הוא מביא, כי הלא, זה תמוה.
כי זה תמוע, כי למשל בשיר שמסת פילה, אז אל תראה ב... אז הסמך צדק יוצא נגד אלה שאומרים שהשמות זה הולך על הכלים. ושם אל תראה ב אומר את זה הכי, הכי ברור כמו... אז מה שמסבירים? שמביאים, מביאים מהבעל שם טוב, הם מביאים, מביאים ממאמרים אחרים, שמה שאומרים שאל תראה ב אומר שם הווי ברות, וסליחה, מה שאומר שבכלים, ששאר השמות בכלים, זה לא הולך על הכלי עצמו, זה הולך על האור האלוקי שעושה אותו להיות כלי. אין? זאת אומרת, כמו למשל, נגיד, יש... מה זה נגיד? לא. מה, זה כמו, לא. כמו לפני שהוא בא להתלבש? רגע, רגע, לא, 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 לא. נו, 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 רגע. נגיד ככה. יש ברנת, אם אתם זוכרים שיש שם הרב רשב אחד, מה אומרים שם, אומר שהחיות הגוף זה מהנשמה. חיות הגוף מהנשמה. זאת אומרת, אם ככה זה היה צריך להיות שאיך שהנשמה יוצאת, אז הגוף פלופ צריך להיעלם, להתפוגג. אלא מה? זה אומר שיש שני סוגי חיות. יש סוג של חיות לגוף להיות גוף. כיסת את החיות הזאת. לא, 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 זה, לא, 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 יש, יש, אתה יודע מה אולי, לא, כיסת החיות הזו הולך על הזנב של הלטאה, אז יש, יש חיות לגוף להיות גוף, להיות מסוגל להכיל את, את הנשמה של אוף. כלומר, כשאנחנו אוכלים, לא על הלחם לבדו יחי אדם, כי על מקום מוצא פי הווי, אז אומר שאני אוכל את השניצל, אני אוכל אותו בשביל, גם בשביל החיות האלוקית, ש... שאני מקבל ממנו. עכשיו, מה זאת אומרת? אז האם אני אוכל את הנפש החיו? יש לה תרנגולת נפש חיה, חלילה. אם אני אוכל את הנפש החיה, זאת אומרת שאני אוכל, שאני אוכל עבר מן החי. אז צריך לשחוט אותו, ושתצא, והחיות, החיות שנשארת, זה לא שארית החיות ההיא, זה סוג חיות אחרת שנותנת לכלי להיות כלי. ועל דרך זה, גם כן בספירות, יש בספירות, שני מיני חיות, יש את החיות של זה, שזה יהיה כוס כזאת שמוכנה לקבל ולגלות את הנקודה, את האספקט החסדי, ויש אחרי זה את האור האלוקי שמתלבש פה, כן, ולהיות מגולה על ידי הכלי הזה. אז זה שני סוגי חיות לגמרי, זה החיות של הכלי להיות כלי, לא לפני או אחרי, כן, חיות של, ולכן... לא, לא, אחרי השחיטה של האוף, כן. נכנסת בו חיות חדשה? לא. הייתה קיימת בו לפני אחרי. חלילה, החיות הזאת שיש לאוף, אחרי השחיטה זה מה שנשאר בסוף. אבל מלכתחיל, ודאי, אחרת למי יתלבש, אחרת למי יתלבש נשמת הקוקוריקו? אין לה איפה להתלבש. ואנחנו מזה חיים, בכלל, בהסברה הזאת המון דברים. מדברים. נגיד שבן אדם חוטא. אז כתוב שהוא עושה נקבים, בנוי כבשם הווי, הוא עושה נקבים בספירות. והאור שבספירות יורד למטה. וגם כתוב שנחסר על ידי החטא, נחסר אור אלוקי בספירה. אז אם כך, מה זאת אומרת? אתה מצייר את זה, שאתה עושה חור, ונוזל לקליפות. יוצא שאם מחר אני אניח תפילין, אז בעצם אני מאביס את הקליפס. כן? כי יש חור. אבל... מה פתאום? רגע. יש חור? לא, לא עניתי, אבל רק אמרתי, זה לא ייתכן. שאתה עם מצווה כמו תפילין, אתה מאביס את הקליפות. אומר... לא יכול להיות. אומר אל תראה, אומר אל תראה באיזה מיימר, ויש ה... שבעצם תחשוב ככה. יש לך... תחשוב על כלי, כן, על בריכה, שאני את הבריכה הזאת בניתי את הדפנות שלה ממים. במקום לנפח באוויר, אז אני לוקח מהמייבש, מהמכונת כביסה, מהמדיח כלים, מהדושים, את כל הדלוחים, אני מנפח איתם את הכלי. ואחרי זה אני קונה מים מינרליים מהאלפים, שופך בתוך הבריכה בשביל שילדה ישתכשכו בהם. אין? עכשיו נהיה חור בבריכה, אז איזה מים ייצאו? המים עם שאריות הגזר. כן.
הם ייצאו, לא המים של המים המינרליים שבתוך הכלי, אלא המים של הדפנות, מה שבונה אותו. ולכן יוצא שבעצם אתה יכול להניח לפני תפילין, לפני שהורדת את ה לפני שסתמת את החור, וגם זה, וגם זה, הכל. זה מסתובב בזה מובן מה שאלתר רבי, אלתר רבי אומר שכשהיהודי עושה עבירה, נהיה שתי בעיות, בעיה אחת חסר באור של התגלות אור הקדושה, וגם כן יש תוספת יניקה לקליפות. אומר, הבעיה של תוספת יניקה לקליפות זה הבעיה הקטנה, אומר אלתר רבי. ואילו זה שחסר חיות, למה חסר חיות? הלו, הלו אין חור דורך ונדורך. אין פה חור כזה, אז הוא אומר, אז אל תראה, אומר, הרב מהרש אומר, שמכיוון שברגע שאתה עושה חטא, מגועל נפש האור מסתלק. יש הסתלקות, הסתלקות לפי ערך, לא הכל מתייבש, אבל הסתלקות של האור הזה, הוא מצד לא יגורך רע. והנקב הזה פועל, שיהיה המשוך אל הקליפס של הדרגה, זה האור הזה, זה השמות, זה כל השמות. רגע, מה שאני אמרתי עכשיו, נכון, יש הסתלקות של האור, אבל זה לא אותו פעולה, זה שתי פעולות, שתי תוצאות ושתי פעולות, כי אם אתה היית אומר שזה חור מצד, מעבר לעבר, אז גם כן, פה נחסר בפנים, ופה נוסף. אבל עכשיו, אחרי מה שאלת רבי והרבי מרש מסבירים, אז בעצם זה לא כך. פה מתווסף מאור סוג ב' כביכול, ופה חסר סוג א' מצד ההסתלקות שלו, וזה שני עניינים, חסר התגלות אלוקות, וחסר, ונהיה העצמה, העצמה של הקליפות. אומר אל תרבה, זה למרות שבכינויים, הרי זה כתומן את ראש המלך בבית הכיסא, ואין לך אלבון גדול מזה, וכנוקב עבר שהשם ירחם שנשפך דם, כל מיני לשונות כאלה, דברים מזעזעים. ובכל זאת, אל תראה באומר שזה הבעיה הקטנה, וזה הבעיה הגדולה. למה? ראיתי פעם מכתב של, מכתב של הרבה, הבעיה הגדולה שחסר ב... שחסר... ראיתי מכתב... לא בכלים, חסר בהתגלות של אלוקות בעולמות. בהתגלות של אלוקות. שאלוקות תלבש... שאלוקות תתגלה אלינו בתפיסות העולם שלנו. עכשיו, ראיתי מכתב של הרבה. הרבה כותב לקהילה באוסטרליה ואומר להם, זה מכתב שלישי כנראה, הם ביקשו מהרבה, אומר, אתם כתבתם לי שאתם רוצים את פלוני להיות שליח אצלכם בשביל לעשות את זה, זה, זה וזה. ואחרי זה כתבתם לי עוד מכתב שאתם חושבים שהוא כנראה לא יתאים לתפקיד הזה. ואני אומר שייתכן שהוא באמת לא מתאים, אבל מה יהיה עם התפקידים זה, זה וזה וזה? ואז אומר הרבה, ובדרך צחות יש לומר, שאם הקדוש ברוך הוא לא היה בורא את העולם, הוא כבר היה מרוויח שעשה לא תעשה. הוא עשה ביזנס רע. הוא לא היה בורא עולם, אז אף אחד לא היה מחלל שבת. אלא מה, מסתבר שהנקודה זה לא מה לא, אלא מה כן. הנקודה זה ההתגלות. ולכן, ברגע שהעניין של... של חסר פה באור הזה, באור שבתוך, האור שמתגלה על ידי הספירות. זה חסר במטרה של העולמות בכלל. זה חסר במטרה של העולמות. מה שנמשך, אז זרקת ביצה על הראש של המלך, גרוע, מוות. אבל זה לא נגד, זה לא נגד המטרה הכללית של העולמות. לכלכת, תינפת, היה פה נזקים. על דרך מה שאתה רואה, מי שלא עושה, לא טועה. יש עולם ויש התגלות אלוקות. טוב, עכשיו בואו נחזור לי, זה אני, הכל היה אגב, לא טוב להגיד אגב, זה היה מאוד חשוב להסביר את מה שאלת. עכשיו בואו נחזור בחזרה ל... זהו, צריך כבר לסיים. טוב. להתראות רבותיי, דיינים מומחים.